מה רצית לעשות? מזגנים שמנו. מה? סחרור כזה, תאכלו פעמים. מבינה? ودي لي الرقم לא נראה לי شوف מישהי איתה, כי אני הייתי, וכאילו... יותר טוב, אני התחלתי עכשיו ממש... אפשר לבדוק. שים את התיק שלי. משהו להפריע. ובואו ננסה. וגם איתו בקרות כאלה.
הנה, לא יודעים להביא הרגל. לא יודעים להביא הרגל. של הגנים, חברה ישראלית ממש טובה. לא, זה בלי קופים. בלי קופים? כאילו יש כאלה שנים. זה. לא, עוגניות. לא, לא. אני לא הולכת אבל כאן? לא שאתה מסכים. יוצא משהו? כן, אתה... אני רוצה נקודה. נכון זה? כן, לא, אבל כאן יש צל. עדיין יש צל. No, he wrote it down.
מה יש? אותה? אני בדיוק מנסח איזו הודעה למודי. Tel Aviv, of course. This is Tel Aviv. This
This is Tel Aviv. Is it Tel Aviv? Yep, that's Tel Aviv. Tel Aviv. This is Tel Aviv. This is Tel Aviv. This is Tel Aviv. This is Tel Aviv. Tel Aviv. This is Tel Aviv. This is Tel Aviv. Tel Aviv. Tel Aviv. Tel Aviv.